איך אפשר להגיש את זה בחופן של דמעות זכוכית כמו טעם הקפה לפני איך אפשר להגיש את זה בחופן של דמעות זכוכית כמו לא הייתה קרבה לפני עדיין קומץ שבלולים ארוכות כמו טעם העדנה הזאת אחרי ככלות הכל להגיש את זה
אפשר להגיש את זה בחופן של כאב אילאי כמו טעם האתמול לפני הבוקר אולי, אולי רק להגיש את זה רק להגיש את זה רק להרגיש את זה להרגיש את זה להגיש את זה להגיש את זה